נגיד ביחד, ולוג מצא יום אחד. שלוש, ארבע, ו... ולוג מצא יום אחד! אוי, רגע, לא צילמתי. מה, באמת? רואים שאתה רואים ש... לא, הוא צילם. לא צילם. טוב, יאללה. שלוש, ארבע, ו... ולוג מצא יום אחד! וואו, איזה התלהבות! ולוג מצא שמח, חברים, השטג התחלנו. עשיתי פעם ראשונה אימון שקוראים לו בודי בלנס, שזה כזה כל מיני תרגילים שמאזנים בהם את הגוף, ואני באיזון לא בסטיז, למרות שאני מזל מוזניים, וזה גם כאילו מתח לי את הגוף בצורה מה זה טובה. היום זה יום החפיפה שלי, שאני אהיה רעננה להיום בערב. מקסים. אז כמו שאתם רואים, אני עושה השנה ולוגמס. ולוגמצה, סליחה. כן, לא עשיתי ולוגמס כי הייתי במילואים, אבל שאלתי אתכם גם בסטורי באינסטגרם שלי וגם כאן ביוטיוב, וראיתי שיש ביקוש מטורף שאני אעשה גם השנה ולוגמצה, אבל החלטתי הפעם לעשות את זה קצת שונה ולעשות את זה אשכרה רק בימים של פסח. זה אומר שבעצם אני אתחיל לצלם את הוולוגמצה מהיום הראשון של פסח, פשוט בליל הסדר, לשם שינוי לא מתחילת חופשת פסח. אז אני מקווה שאתם לא כועסים עליי. ואנחנו נסיים את זה מן הסתם במימונה. אז אני כן אצלם כל יום ולוג מצא, אבל אני לא אעלה כל יום. בימים שהם כמו שבת, או שפשוט הם שבת, אז אני לא אעלה לכם את הוולוג. אני אעלה לכם את הוולוג יום למחרת, ככה שיהיו ולוגים שיעלו באיחור. כאילו בדרך כלל פשוט הייתי מעלה את זה במוצאי החג, או במוצאי שבת, אבל הפעם אני לגמרי אתן לעצמי את המנוחה הזאת וגם לכם, שיהיה כיף, שיהיה פאן, כי האמת שמתוכנן לי מלא תוכניות לוולוג מצא הזה, הולך להיות מעניין בטירוף. אם אתם לא רוצים לפספס את הוולוגים, אני מזמינה אתכם כרגיל להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ככה תקבלו התראה כשעולה ולוג חדש. אני ממש אשמח שתפרגנו לי בלייק, ואם הגעתם עד לכאן אז תגיבו לי בתגובות איפה אתם חוגגים את הליל סדר. אני הולכת לחגוג את זה עם המשפחה שלי מצד אבא, בבית של בדודה שלי ליאת ובעלה, ואני מה זה מתרגשת. הוולוג הזה מוקדש לצופה שלי שקוראים לה אדל. האמת שמלא מכם ביקשתם ולוג מצא, אבל אמרתי יאללה, אני אבחר ככה אחת ונקדיש לה. אבל אם יש משהו שאתם רוצים שאני אעשה בוולוג, תגיבו לי בתגובות ואולי אני אקדיש לכם את הוולוג. אז כמו שאתם יודעים, אני מהצפון וההורים שלי גרים במרכז, אז לי ולניקיטה יש חתיכת נסיעה לשם, וסורי שאני הולכת לדכא קצת את האווירה, זה פשוט מרגיש לי כל כך עזוי. אנחנו עדיין במלחמה, כבר עברה יותר מחצי שנה, עדיין יש חטופים בשבי, זה משהו שפשוט לא יוצא לי מהראש, לא משנה כמה אני ממשיכה לחיות את החיים שלי, כמה כולנו ממשיכים, וזה לגיטימי שנמשיך לחיות את החיים, כי אין מה לעשות, אנחנו צריכים להתמודד, אבל זה פשוט כל כך עצוב ומתסכל שהם עדיין שם. אני אפילו לא יכולה לדמיין מה הם עוברים עכשיו, או איך המשפחות שלהם מרגישות, זה עושה בצמרמורת. אני מנסה כמה שפחות לדבר איתכם על זה בוולוגים, כי אני לא רוצה ככה לדכא אתכם, אבל אני חייבת להגיד לכם שזאת מחשבה יומיומית אצלי, ואני בטוחה שאצל כולנו, באמן בעזרת השם, כל החטופים יחזרו בזמן הקרוב, ושנה הבאה נוכל לחגוג איתם את פסח. אני מרגישה כל כך מנותקת שאני תוך כדי מתאפרת. אני סורי, מצטערת. פשוט הייתי חייבת להוריד את זה מהלב שלי. זה ישב לי.
Thank you very much. זה הלוק, זה השם שלי, זה הלוק שלי. סתם. יאללה, בוא נעבור עכשיו ללבוש. מה אני אלבש? נראה לי שאת הג'ינס הזה שגנבתי לניקיטה, ואל תדאגו, זה עדיין שלו. בדוק שאני אלבש חולצה לבנה. השאלה איזו? זאת או זאת? כן, תמדידי. אהבתי את זה. זה ממש מוצלח. זהו, זה גם חגיגי יותר. This is my look, אני הולכת עם הקרוקס הלבנות שלי. כי זה גם הולך להיות בבית, אז... התרגלתי ממך לא להיות עם נעליים בבית. אתה יודע שלפני שגרתי איתך, אז כל הזמן הייתי עם נעליים בבית. זה כאילו מנהג כזה רוסי, אמריקאי, אין לי מושג, נכון? לא, אמריקאים להפך, לא מורידים נעליים בבית. באמת? יפנים מורידים נעליים בבית, רוסים. וואלה, מגניב. אני מאוד אוהבת את הלוק, מה אתם אומרים? אהבתם? שנאתם? זה לא משנה! כי במילה הלכתי עם זה. לגבי תכשיטים, אני אשאר עם התכשיט הקבוע שלי, של המגן דוד, רשום עליו חי. עם ישראל חי. הטבעות הקבועות שלי, שמי שמכיר יודע. וואי, איך יכול להיות לי יפה, ציפורניים לבנות כאלה, ארוכות, שיתאימו ללוק. אפשר גם לשים עגילים. נעשה כזה פנסי שמנסי. וואי, כמה זמן לא שמתי עגילים. בוא נבדוק שהחור לא סתום. ייי, הצלחתי. חמודי קטני. ואש על הגולש. מה אני אעשה בשיער? אולי אני אשים סיכות ככה שיסתירו את הפוני. נראה לי אני אשים רק בצד אחד. מכוער פיצוצים. אולי אני אתחרט על זה. והדבר האהוב עלינו. שימי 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 יו סווה לה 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 הו. אחד לאחר, אבל מאוד יפה, מאוד נקי, אהבתי. גם מזכיר את לונדון. לונדון לא הייתי. אז תהיה. אוקיי. אני אטיס אותך. מה זה, מתנת פסח? פחות. מרגיש כמו בחול. ממש, האמת שכן. רק שאתה בפתח תקווה. יו, לא אמרתי לך. מה? בשביעי למה יש לי דרגיש במילואים. באמת? נסע למילואים. וואי. הגענו. תנחשו מה, חברים? הגעתי לחדר שלי. כאילו, של פעם, לא של היום. שליטרלי הם הפכו אותו למחסן. וואו, אי אפשר לפתוח את זה מרוב ש... עמוס. בקיצור, נחמד. אם אני ארצה לחזור לבית של ההורים, אני אדע שאני ישן במחסן. לא, אני לא אחזור לבית של ההורים, די, מיצינו. זאת מחברת שפעם הבאתי לאימא שלי, ואני רוצה ש... וואו, איזה כיף זה, איך אני אוהבת פייטים. נכון, מצחיק? אלו אני וענבל כשהיינו קטנות. אני לא יודעת מה חשבתי לעצמי כשהצבתי את התמונה הזאת. Good morning, good night, כאילו מה... וגם זה, ארטיסטה פאשניסטה, פחות אני. זה צופה צעירה אותי, זה ממש חמוד. זאת אני כשהייתי קטנה. עכשיו כל אחות וניקיטה נראה את הלוק שלנו לליל סדר. Who's that? I like your style, girl. את רוצה להגיד איזה משהו? משהו. Oh, girl, וואו. אני מה זה אוהבת את העקבים. כל שאתה יוטיוב שלה, אני נראית ככה מסכנה, כאילו עושה. מה? לא נכון. כל שנה, לכו לשנה שעברה עכשיו, או לפני שנתיים שזה היה פה. תראו איך הגבתי שהיא צילמה אותי. תקשיב, את נראית אש על הגולש, נכון? תגידו לה שהיא נראית מוש מוש! הבאה בתור, אני גם ממש אוהבת את הלוק של כולן. זה השם שלי, זה הלוק שלי. וואו, איזה חתיך. קחי, צלמי בפלאפון שלי תמונה. מה זה, כאילו וידאו?
כן, זה וידאו. יאס קווין! מהמם. קחי כלבה. כלומר, אהובתי, אחותי היפה. בואו נראה איך יצא. וואו, מושלם, מהמם, גורג'ס. יאללה, בואו נלך. ונראה תמונת מעלית כל הסיסטר. אני שונאת אור של מעליות. למה? עושות לי את האיפור קייקי. אוי, כאילו, אומייגאד. סיוון הסנובית, תזכרו את השם. יפה ומושלם. וכל הלילות אנו אוכלים לחיים. רשע, מה הוא אומר? עכשיו את יכולה לקרוא. ואיש שעמדה לאבותינו ולנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו. דם ואש ותמרות עשן, דם, צפרדע, קינים, חושך, מכת בכורות. לקחו 50 מכות במצרים, אילו הרג את בחורי ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. אילו נתן לנו, אילו שיקט צרינו בתוכו ולא סיפק צרכינו במדבר 40 שנה, דיינו. הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מעבר ליום טוב, מאחרה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. צאת ישראל ממצרים, בית יעקב אבותינו, יגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. אמן. לחיים. הסלב הראשי. זמן לאכול בטרון. אני אוהבת גפי. איך אתה אוהב הכל? אתה לא אוהב מיונז. אתה לא אוהב אבוקדו? הוא התחיל לאהוב. איך אני אוהבת. יוסי ואני אוהבים. זמן לקינוחים, הפר והקשרים לפסח, ים ים ים. וואו, מרחרת. וכמובן תה, בוא נשפוך קצת תה. סתם, חס וחלילה. בוא נטעם. למה לא אמרתי כן? וואו, ממש טעים. כאילו בדרך כלל פרווה לא טעים לי כל כך, אבל זה ממש טעים. קבלו טריק איך לקרר את התה. לוקחים קרח וככה טובלים. כמו הוגיה. לחיים. עבד טוב. אני אעשה גם סלפי שיהיה לנו. עכשיו בואו נעשה משהו יפה, תסתכלו אחת על השנייה. טבעי. יפה, שימו ידיים אחת על השנייה. למה בעצם? שימו ידיים. עד קדימה, נו. רד אחד. כלי אילס. אתה יודע שכולם חושבים שאתה אבא שלי? אני אבא של מיכל. לא, דוד שלי. הוא אבא של ליה. את זוכרת שגם שנה שעברה עשינו כאן את הליל סדר? כן. הרבה דברים השתנו מאז. נקווה שנמשיך לחגוג ביחד את הליל סדר. אצלך, אצלי,
איפה שיהיה, והיה מדהים, והאוכל היה מושלם, ותודה לך על האירוח, בעזרת השם שאני אפגש רק בשמחות, ועכשיו אני מדברת כמו איזה דודה. תעשי לנו עכשיו שיעור תורה מקודם. מקודם עשיתי להן שיעור תורה. אתן רוצות להגיד היי? לא. רוצים לעשות פה דבר. אוקיי. ביי ביי, תן כיף. ביי ביי.